שלום, וחג עצמאות שמח. נראה לי שאני ראש הממשלה הראשון בישראל שמאחל חג עצמאות שמח לגולשי הפייסבוק. זה מרגש אותי במיוחד, כי זה מעיד שאנחנו כעם תמיד הולכים קדימה, מתפתחים ומשתנים. בעוונותיי גם אני גולש באינטרנט. גם אני קורא טוקבקים. ואני חייב להגיד לכם שיש לנו מדינה נהדרת. אזרחים נפלאים, שמביעים דעה בצורה מכובדת ורצינית. וגם כשלא נעים לשמוע, מוצאים דרך להשמיע. וזה מחמם את הלב. אני גם שמח להיות ראש הממשלה הראשון שמיישם את החוק שהעבירו בכנסת הקודמת, חוק הנאמנות. אין מתאים מיום העצמאות להתחיל וליישם את החוק הזה. יש מי שאומרים שישראל מוכיחה שהיא דמוקרטית כלפי יהודים ויהודית כלפי ערבים. ואני אומר, מדינת ישראל יהודית כלפי כולם. חג עצמאות שמח.